כבר בערב הראשון דווח שמלאי המטוסים והחומרים מעכבי הבעירה אזלו, ולפיכך פנה ראש הממשלה בנימין נתניהו בבקשת סיוע לקהילה הבינלאומית. מדינות רבות נענו לבקשה, בהן איטליה, יוון, גרמניה, טורקיה, הרשות הפלסטינית, צרפת, רוסיה וארצות הברית. בנוסף, ממשלת ישראל שכרה בעלות של $200,000 לשעה גם את הסופר טנקר, מטוס בואינג 747 שהוסב למטוס כיבוי בעל קיבולת של 80 טון מים. במשך ימים ארוכים נטולי שינה נלחמו הכבאים באש המשתוללת. רק ב5 בדצמבר, כמעט 80 שעות אחרי שפרצה האש, שכחו הלהבות ותושבי היישובים שפונו הורשו לשוב לבתיהם. בהערכה ראשונית נאמד הנזק לרכוש הפרטי בכ-150 מיליון שקלים ועוד כ-120 מיליון שקלים ליער ולתשתיות. 250 מבנים נשרפו, 74 מתוכם נשרפו עד היסודות.